ועכשיו לתקיפה הישראלית בסוריה, היום שוב זליגה מהלחימה בסוריה, הנפילה הזו עתה היום בשטח פתוח ברמת הגולן, לא היו נפגעים ולא נגרם נזק, אבל צה"ל תקף בסוריה בתגובה לזליגה הזאת, נועם עתה עם הפרטים. כן, שוב פעם אנחנו חוזרים לקרבות בגולן הסורי, ושוב פעם אנחנו רואים, אגב זה קרבות בין ארגוני טרור בינם לבין עצמם, ובמקרה הזה באמת אחרי יומיים של נפילות דווקא בשטח הסורי, זולגת פצצה אחת לשטח ישראל, ובאמת צהל מגיב, תקיפה נקודתית למטרה סורית ברמת הגולן, אבל דנה, אני חוזר היום מסיור ברמת הגולן, ושם המציאות, לפחות כפי שהיא נראית במשקפות צהל, משתנה באופן דרמטי. מסתבר שכל הניצחונות של סוריה במעוזות דאש בכל רחבי המדינה הביאו המונים של טרוריסטים מהמדינה האסלאמית לגבול שלנו עם ישראל, ובישראל חוששים שהדבר הזה הולך להתפוצץ לנו בפרצוף. הערכות הן היום במדינת ישראל שאסד, שמחזיק היום למעלה מ-85% בחזרה משטח סוריה, נשאר לו בעצם מקום אחד שהוא לא שולט בו, וזה הגולן הסורי. והערכות הן שבשנה וחצי הקרובות, השנתיים הקרובות, אסד יחזור לכבוש את סוריה, את הגולן הסורי מחדש, ויש לכך כמה משמעויות. המשמעות הראשונה היא שבעצם הוא יעמיד עם הגב לקיר את שלושת ארגוני הטרור הגדולים שנמצאים שם, ג'אבת אל נוסרה, אל-קאידה ודאש, וכשהם יעמדו עם הגב לקיר כדי להסיט את המלחמה מהם, הם בעצם יבצעו פיגועים על גבול הצפון, לכך נערכים בצהל, עד כדי כך שהיום על הצירים הראשיים ברמת הגולן שוטלים עצים גבוהים כדי שלטשטש מטרות של ירי נונטט. והדבר השני שחוששים עליו, והוא גם עלה בפגישה עם שר ההגנה הרוסי בימים האחרונים, זה שאסד, כדי לנצח את ארגוני טרור עליי ברמת הגולן הסורית, יביא לשם המונים של חיזבאללה ואיראנים. וישראל מתנגדת לכך בתוקף, אבל שימי לב, אסד ככל הנראה מקבל גיבוי מוחלט מרוסיה למהלך הזה. יש כאן משמעות באמת דרמטית. אם עד היום הסתכלנו על הגולן הסורי ככאב ראש, הכאב ראש הזה הופך למיגרנה מאוד מאוד רצינית. כן, משה, החדשות האלה מהגבול הצפוני שלנו בהחלט מדאיגות. בהחלט, אני חושב שמה שתיאר אמיר לגבי לגבי מה ש... על כמות הצבאו שהתחזק שם, אין ספק שזה דבר שמשנה. אני רוצה להתייחס לעניין של גרינבלד. אני חושב שאנחנו נהיה מופתע. למרות שכביכול ההצהרות שגרים להם להצעות חיוביות, אני חושב שבסופו של דבר כל ממשל אמריקאי, בסופו של דבר בהסכם מדיני, הוא יותר קרוב בפתרון לצד הפלסטיני מאשר לצד הישראלי. תוסיפו לכל זה את מה שקורה, את היחסים האמביוולנטיים שיש לנו עם הרוסים כרגע. אז זה נראה שטראמפ הוא די בצד של ראש הממשלה נתניהו, בני. אז בראש וראשונה בוא נחלק את הדברים לשניים. לא בהסכם מדיני בסופו של דבר. אבל בראש וראשונה האמריקאים מברכים על הפיוס, אלא הם אומרים, בוא, אנחנו מקבילים את זה בתנאים מסוימים כאלו ואחרים. שלא יתממשו לעולם. בדיוק. ולכן אני מגיע לנקודה המרכזית. בעצם, אני חושב בעניין הזה, נתניהו צודק. כשכל הזמן נתניהו אומר, לא היה כלום ואין כלום, זה מה שיקרה גם בתחום של המסע ומתן עם הפלסטינים. לא יצא מזה שום דבר. אני שאלתי את דוד ביטן, יושב ראש הקואליציה, גרינבלט וקושנר מטיילים פה הלוך חזור, אומר לי כן. אז זה מכניס כסף לתיירות במדינת ישראל. אני חולק פה על בני. אין פרטנר, ובליכון אומרים, מה שהיה הוא שיהיה, נצטרך להמשיך להתמודד עם הבעיה הפלסטינית. אין ספק שהבעיה הזאת... כן, הבעיה הזאת לא תיעלם בקרוב. כתבנו אלירן טל, נועם אמיר, סלימן השפי, תודה רבה לכם.